כן, 24 נשים, 15 קטינים, זה ה-39 בסך הכל, 1 ל-3, זה היחס מול 13 החטופים הישראלים. אמרנו בהם, אין מחבלים עם דם על הידיים, יש כאלה שפשוט לא הצליח להם, כמו זו שניסתה לרצוח את האימא והתינוקות בשייח' ג'ראח. אני לא אוהב את המונח הזה, אין להם דם על הידיים, כי אלה אנשים שהורשעו בניסיון רצח, יש להם דם על הידיים. לכן אני אומר בציניות, שפשוט נכשלו, לא שלא רצו, לא שלא פעלו, או שהסכין נשברה, או שהשוטר שרד, או שבסך הכל היהודי נשאר נכה לכל ימי חייו בפיגוע ליד המטה הארצי, או שבסך הכל הסתירה את הנשק של הבן שרצח את דימנטמן. אבל אלו המשוחררים. מתוך ה-300 שהתפרסמו שלשום, כ-70 ממזרח ירושלים, מה שייתן בוסט רציני מאוד לטרור ולאלימות במזרח העיר. וישראל כמובן עובדת עם הצלב האדום. חמאס סירבה עד לרגע זה, גם בתוך המסע ומתן, לאפשר לצלב האדום לבקר את החטופים בתוך עזה. יש מעורבות של הצלב האדום בהעברתם דרך מצרים למעבר רפיח. אוקיי, פרופסור כהן. יש דוח ועדת שמגר שנדמה ששכחנו ממנו, שהוא היה אמור לקבוע את האמות מידה רציונליות למסע ומתן, ושום דבר מזה לא קרה בעסקת שליט ולאחר מכן, אבל דווקא פה מעניין להסתכל... שאלה גם כמה הוא רלוונטי הדוח הזה, אתה יודע, המציאות שישראל התעוררה אליה בבוקר השבעה באוקטובר. כן, בוא נאמר את זה כך, ועדת שמגר לא חשבה על אירוע מסדר גודל כזה, אוקיי, אבל היא כן קבעה מפתח. המפתח אמר, עברו חייל בחיים, צריך לשחרר אחד עד בודדים. וכשאנחנו מסתכלים על המפתח פה, הוא בסך הכל בתוך אמות המידה של ועדת שמגר, וזה חשוב גם לעתיד. כי אני לא יודע אם נתקלתם באותו סרטון מפורסם בסקיי ניוז, כאשר מראיינים את דובר צה"ל באנגלית ושואלים אותו, רגע, אתם משחררים 150 על 50, זאת אומרת, אתם מעריכים יותר את החיים של האזרחים שלכם, זה לא פשוט, לא פחות מהזיה. כלומר, לא משנה מה אתה תעשה, גם כאשר אתה מוכן לשחרר יותר, אז מאשימים אותך שאתה לא מספיק מעריך את הערך של החיים. אבל עוד משפט לגבי חטיפות, וזה דבר חשוב. בהיסטוריה האנושית, אני לא חושב שהיה מקרה כזה. המקרה היחידי שמתקרב זה החטיפה של אותם ילדות, נערות בניגריה, על ידי ארגון הטרור בוקו חראם, שאמר, מה פתאום מלמדים אותם חינוך מערבי? אנחנו נהפוך אותם לשפחות. או נמכור אותם לעבדות. ומה שקרה באותה תקופה, עד היום, 112 מאותן קטינות לא נמצאו. כמעט 20 שנה. וזה, אני חושב שזה אות אזהרה. כי אם יש לנו פה אפשרות לחלץ פה 50, 53 אולי יותר אזרחים, אנחנו לא נסלח לעצמנו אם לא נעשה את זה, כי את האחרים אנחנו נקבל ככל הנראה בארונות מתים.